בואו נרים, בואו נרים, חברים, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. זהו, זהו, תודה רבה. חברים, ערב טוב, נעים מאוד, קוראים לי אבי צדקה, ואני הבעלים של דוקטור לינקדין, אני מהחלוצים בישראל, יש דבר כזה שנקרא לינקדין, זה כמו פייסבוק, אני מהחלוצים של זה בישראל. זה מה שאני עושה ב-13 שנים האחרונות, אפשר לומר, והיום אני רוצה לדבר איתכם על משהו מאוד מאוד ספציפי, שהוא רלוונטי פה לכולם, גם כאן במועדון. כולנו באים פה ואנחנו מדברים לפני קהל. משהו הזה הולך לתפוס אתכם בכל הרצאה שלכם, בכל אינטראקציה שלכם, פגישה עסקית, בזוגיות, חברים, מערכות יחסים, כל דבר שהוא בין עסק, בין בני אדם, הוא הולך לתפוס אתכם מאוד מאוד קרוב. שימו לב, אני כבר הולך להגיד את זה ככה ישר ולעניין, אני הולך להגדיר עכשיו, ביחד איתכם, מהי אותנטיות. כמה פעמים אנחנו שומעים בהרצאות, תהיה אותנטי. כמה פעמים אנחנו שומעים את זה? מי שיכול להסביר לי פעם אחת מה זה אומר? מה זה אומר לו אותנטי? בוא, הנה, תשמע, זיו. תהיה אתה ייחודי. עכשיו בוא, אוקיי, תגיד לי עוד משהו, בוא. שהרגש והביטוי יהיה אותו הדבר. כמו מה שאני מרגיש, זה מה שאני... אוקיי, הרגש והביטוי אותו דבר, אתה רוצה להגיד משהו? זה אני, קחו, זאת הקלה. זה אני, קחו, אוקיי, אוקיי, תשמע, תשמע עכשיו. אמרנו רגע משהו, הבטחתי שאני אגדיר באמת מה זה אותנטיות, סבבה? עכשיו למשל האותנטי שלי זה לבוא לשבת פה. היום אני עייף. נדבר איתכם עכשיו מה זה אותנטיות. נדבר על זה, אולי יעניין אתכם, אולי לא. זה אני, קחו, זה מה יש. לא עושים את זה ככה. זה לא אותנטי. אני לא אבוא לפגישה, שפגישת עסקים עם לקוח חשוב, עם נעלי בית, כי זה אותנטי. אותנטי זה לא אומר מסכן. בסדר? אותנטי זה לא אומר מה, זה מה שאני. עכשיו, לגבי הדבר הזה, שימו לב. הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע, אז מה זה אני בעצם? אף אחד לא הסביר לי מה זה אני. הרבה פעמים בבית ספר אמרו לי מה ללמוד, אני מגיע עם חברים, אני יודע מה כל אחד אוהב, ואני משחק את מה שכולם משחקים. החיים מובילים אותי לאיזשהו מקום, ואני לא יודע בדיוק מה זה אומר להיות אני. מה זה אומר? מה אני יודע בכלל? אשכרה. מה אני יודע בכלל על להיות אני? מה זה אומר להיות אני בכלל? מתי פעם האחרונה הייתי אני? עכשיו, השאלה הזאת היא לא תיגמר. שימו לב, באמת לא תיגמר. אנחנו צריכים לנסות דברים ולעשות, ומה עובד לי, ומה פה ומה שם. היא לא תיגמר, אני מבטיח לכם את זה. כן, מה זה אומר להיות אני? מה, אני זה עצבני, אני זה קשוח, אני זה סתם, אני... אולי אני אהיה נחמד, אז יהיה, תפרש כחלש? מה זה אומר להיות אני בכלל? אז השאלה, ובואו נגדיר את זה רק פעם אחת. העניין הזה, שימו לב, של להיות אותנטי, פעם אחת ולתמיד, המילה הזאת היא מילה מאוד מאוד ספציפית, והיא תפגוש אתכם בכל דבר. המילה הזאת זה אף פעם לא עניין של להיות אני. זה אף פעם לא, זה אף פעם לא הדיון הזה, אתה איתי? זה אף פעם לא הדיון הזה. זה תמיד מה הגרסה הכי טובה שלי לסיטואציה. מה הגרסה הכי טובה שלי לסיטואציה? מה אני יכול להגיד בצורה הכי טובה שלי לסיטואציה? וכשאנחנו נמצאים פה ואנחנו עומדים בפני קהל, איך אני יכול להביא את הגרסה הכי טובה שלי עכשיו בפני קהל? על זה אני מדבר. אני עייף, היה לי חרה של יום, הייתה לי למשל נסיעה גרועה לפה, פקקים, אין לי כוח לדבר בפני קהל, אין לי כוח. אני אעשה את הגרסה הכי טובה שלי, את המקסימום שלי, באותה הרצאה ספציפית. ואם אני התכוננתי, ואם אני דפקתי הופעה, ולמדתי את כל מה שצריך, ואני מכיר כבר את האנשים, למדתי את הלקוחות, אז אני אתן הרצאה בת זונה. כי זה הגרסה הכי טובה שלי. זה העניין של להיות אותנטי. אותנטי זה לא דווקא אמיתי. זה מה הכי טוב האמיתי שלך. זה אותנטי. והאותנטי הזה פוגש אותנו בכל דבר. אני אספר לכם איזשהו סיפור מאוד ספציפי על לקוח שלי. קוראים לו אוהד. ואוהד הוא יזם. לא אגיד בדיוק במה, רק שהוא בא אליי, אוהד הגיע אליי בשנת 2021, הוא אמר לי, אני רוצה אבי שתכיר לי משקיעים. תחבר אותי למשקיעים, יש לי מיזם מאוד מאוד ספציפי, תחבר אותי למשקיעים. נעשה את זה מאוד קצר. עשיתי לו מיתוג, עשיתי לו שיווק, עשיתי לו באמת את כל הקשרים ועניינים, לינקדין וכו'. והבן אדם היה מגיע בכל שבוע, שימו לב, זה אמיתי לגמרי, כל שבוע פגישה עם משקיעים, כל שבוע, כל שבוע, כל שבוע. לא היה סוגר כלום, לא הצלחה לגייס שום דבר, וזה מוצר שאני באמת מאוד נאמנתי בו. וזה הפתיע אותי, כי עשינו גם מחקר שוק, ואני מכיר את הבן אדם, ואני יודע פחות או יותר מה כן צריך, מה לא צריך, ואני מכיר גם את המשקיעים שאני שוב פוגש אותם, ושום דבר לא הולך. אז אני מדבר איתו במחת אחרי חודשיים של עבודה. הוא נראה לי משהו כמו 20 פגישות, שזה המון, המון. אחרי שהוא לא הוציא כלום, אנחנו מדברים פעם אחת,
ואומר לי, תשמע, אבי, לא יודע מה לא עובד, ופה ושם אנחנו מדברים, חבר'ה, דברים הכי פשוטים שיש. הבן אדם מגיע לפגישה מעוניו, עניבה שחונקת אותו ככה, חולצה שכולה זה, דברים כאלה, נעליים, אתם יודעים, מצוחצחות, כאילו נעלי שבת כאלה, נעלי ערב כאלה, מדבר איתכם בשפה, אתם פתאום אתם אומרים, זה לא הבן אדם, כאילו, זה לא אוהד, אני מכיר את אוהד, אוהד כאילו בן אדם שכיף לדבר איתו, אהלן, מה קורה, אנרגיה חיובית, וייב חיובי, ופתאום הבן אדם אחר לגמרי. וכשהוא הביא את הגרסה הכי טובה שלו, זה לא אומר להיות יותר נוצץ, זה לא אומר להיות יותר פרש או משהו כזה, זה להיות הגרסה הכי טובה בהתאם למה שהוא. ואם אנחנו נבין את זה, את מה זה להיות אותנטי, אנחנו נצליח. תודה רבה.